אפשרות מאוד חביבה ככה לטבלות מיוחדות, זה האפשרות כאן בטבלה, צייר טבלה. כשאנחנו בוחרים באפשרות הזאת, הסמן משתנה לצורה של עיפרון. והוא מתחיל לצייר. נראה בהמשך שאפשר גם לקבוע את סוג הקווים, אבל כרגע הוא מצייר קו פשוט, הנה כאן צורה שכזאת, ואיך שקיבלנו, נפתח לנו למעלה הסרגל הזה, כלי טבלאות עיצוב, אני יכול להמשיך כרגע באותו סגנון, כאן וכאן, וכל מיני רואים קווים שכאלה, בצורה שכזאת. בואו ננסה, נעשה קונטרולי ונמחק, בואו ננסה לעשות את זה עוד פעם, והפעם אני הולך לייצר איתכם לוח מודעות, כמו שפעם היינו תולים ככה על העץ בשכונה, עם כל הפרנזים האלה למטה, שאפשר לכתוב את הטלפון בצורה אנכית ולתלוש. זה באמת טבלה קצת שונה, ובואו נראה. הלכנו כאן להוספה, טבלה, והנה כאן צייר טבלה. בשלב הראשון אני מסמן את המסגרת, הנה היא לפניכם. ומצייר פה צורה שכזאת, וכאן למטה מרביץ כמה צורות שכאלה. אוקיי. אני ככה, באמת בלי לכוונה, טעיתי כאן וקיבלתי אחד מיותר. אז אני ניגש עכשיו לכלי טבלות לעיצוב ופותח פה את האפשרות הזאת. מה שיש לנו כאן זה מחיקה. מחיקה, אני לוחץ ומוחק פה את הקו, הופ, ואכן נמחק. תסכימו איתי כאן שכל אותם ריבועים לא באמת שווים, אז מה אנחנו יכולים לעשות? א', צריכים לוודא שאנחנו לא נמצאים במחק, אני מבטל את המחק, כי אני לא רוצה למחוק. ואני מסמן את כל אותם ריבועים כאן, ומנסה לחשוב איך אני יכול באמת לקבוע שהריבועים האלה יהיו זהים. אם תסתכלו למעלה בכלי טבלאות, יש לכם גם עיצוב. זה לא משהו עיצובי שהם יהיו זהים, אז זה משהו ברמה של פריסה. באמת, כאן יש בלי עין הרע כמות גדולה מאוד של אפשרויות, ואם נסתכל טוב על האייקון הזה, זה האייקון שמבזר את העמודות ברוחב שווה. והנה, למעשה כמעט גמרנו עם התרגיל שלנו, בואו נבוא לכאן, לתפריט בית, נכתוב פה איזה משהו, אז לא בית, להוספה וword art, נמצא את אחד כאן, למחירה, רכב, יד שנייה. אוקיי, וזה הכותרת אמורה להיכנס יפה במרכז פה. נעשה איזה משהו כזה. אם אני רוצה, אני יכול לתפוס ולהעלות את הטבלה. גם אפשר גם חלק התחתון להאריך. ובואו נראה פטנט נחמד לגבי הטלפון. הטלפון שלי זה 055-341-635. שימו לב, אני הולך אחד שמאלה עם החיצים, ו-F4 חוזר על הפעולה האחרונה. שמאלה F4, שמאלה F4, כבר נגמר לי שם הטבלה. לא נורא. אני רוצה לסמן את כל השורה הזאת, נלך לנושא של פריסה, ונגיד לו כאן, בחר שורה. ואת כל השורה הזאת אני רוצה להעמיד על הראש. אז הנה כאן כיוון הטקסט, רואים בצורה שכזאת, כיוון הטקסט נהדר, או אני ממשיך, צורה שכזאת, נראה יותר טוב. כאן אני יכול לשים את הכל במרכז, וקונטרול סוגריים, אני ככה מגדיל את האותיות שיכנס להכל. האמת היא בינינו, אם מראש, לפני שכתבתי, הייתי כבר מעמיד את זה על הראש בצורה שכזאת, לא היה לי את הבעיה הזאת שהייתה כאן. אבל גם אם יש, בינינו לא נורא. קונטרול C, אני מסמן, בא לכאן קונטרול V, ועוד אחד קונטרול V, וגם זה טופל. כל אלה, נשים עוד פעם באמצע של האמצע, לוחץ כאן, כדי לוודא באמת שזה אכן באמצע אמיתי. אולי נוריד אותי פה למטה, שיהיה לו יותר מקום. זהו, הטבלה שלנו, המודעה שלנו לכאורה מוכנה, נקווה רק שנצליח למכור את האוטו. עוד משהו קטן, אני אוהב שיש מרווחים, אז בוא נגיד ככה, אני אקח את הטלפון שלי, קונטרול C, קונטרול H, החלפה, רואים כאן החלפה וזהו, הוא כישר מסמן את מה שלקחתי, בואו נדביק את מה שאני רוצה כאן להדביק, וכל מה שאני מכניס כאן, את המינוס במקום הרלוונטי. וזהו, תחליף את הכל. ושימו לב, והוא מצא את כל ההחלפות, הכניס את המקומות הרלוונטיים את המינוס, והמודעה מיועדת לתלייה.